כן, דבר. יחי המלך המשיח, שלשום חלמתי על הרב זמרוני שהוא חזר למשרד, לכאן, והפשיל שרבורים, התחיל לעבוד. והבנתי שכאילו מה קורה, מה זה, צריך להכניס אותו לעניינים, להתקן אותו, ויחי המלך המשיח. יחי המלך המשיח, והמשך, אז אתמול בלילה אני מתעורר בחלום שהרב זמרוני פה נמצא במשרד של הגאולה, ומסתובב פה, וכאילו הוא מסתכל פה, מסתכל שם, נותן הוראות, רגיל, הכל רגיל, ומדבר, ואז כולם חושבים, ככה הרגשה, כולם חושבים שהוא בא משם. אז אני שואל אותו, הרב זמרוני, אבל אתה בא משם? אז הוא אומר לי, לא, אני לא בא משם. יחי המלך המשיח. חברי מענן! אל תאמינו, מי שאומר לכם שנפטר, אל תאמינו, הבן אדם לא נפטר. אל תאמינו, אף אחד לא מת בדור הזה, מי שאומרים לכם שהוא מת, שמים הודעות, אל תאמינו לו, אף אחד לא מת. הרבי אמר, דורנו זה זוכה לחיים נצחיים. האמת היא...